זהבה גלאון, בוקר טוב לך. בוקר טוב רזי. אני רוצה לדבר איתך דבר ראשון על מה שאמרה לי כאן אתמול שלי יחימוביץ', כששאלתי אותה על ההתנערות שלה מהשמאל הישראלי ועל ההתמרכזות שלה. שאלתי אותה גם לגבי חתימת הסכם העודפים בין מפלגת העבודה לבין יאיר לפיד. למה היא העדיפה את יאיר לפיד על פני מרץ, שהיסטורית תמיד היו הסכמי עודפים בין שתי המפלגות האלה? הנה מה שאמרה לנו שלי. מפלגתו של לפיד שנתה אלינו ראשונה. הסכמי עודפים זה עניין טכני. נעננו, זה נפגר תוך כמה ימים ולא ראיתי. את אומרת שהאינפורמציה שהיא שידרה לנו אתמול היא לא נכונה? טוב, רזי, מאוד לא נוח לי להגיד את זה, אבל זו פשוט לא אמת. וזה גם לא מקרי, וזה גם לא עניין טכני. ואני אתאר לך את השתלשלות העניינים, ואתה תשיג את המסקנות מהעובדות. אנחנו ב-20 השנים האחרונות חתמנו על הסכם עודפים ממפלגת העבודה, ומה שהיה טוב בשביל יצחק רבין כנראה לא מספיק טוב בשביל שלי יחימוביץ, כי מזכ"ל מרץ, דרור מורג, היה בקשר כבר לפני קרוב לחודשיים, משהו כזה, עם מזכ"ל העבודה בעניין הזה. ואז הוא הפנה אותו לחבר הכנסת הרצוג, והוא דיבר עם חבר הכנסת הרצוג, והם סיכמו עקרונית שהם יחתמו על הסכם עודפים בדיוק כמו שזה היה נהוג בכל השנים האחרונות. לפני שיאיר היה בכלל בתמונה? אני לא חושבת שלפני, אני לא יודעת מתי יאיר ניגש אליהם. היא אמרה, עכשיו אני שמעתי בציטוט שלך שתוך כמה ימים זה נסגר. אני מדברת איתך על משהו כמו לפני חודשיים, חודשיים וחצי. חבר הכנסת הרצוג אמר למזכ"ל מרץ, תן לנו לעבור את הפריימריז. זו אמירה באמת סבירה. ואז נתקדם, ואז מספר ימים אחרי הפריימריז, צלצל חבר הכנסת הרצוג לדרור מורג, ואמר לו, אני ממש מצטער, אנחנו תוך שעה חותמים הסכם עודפים, עם, הוא לא אמר לו עם מי. כשדרור הנדהם שאל אותו, איך זה קרה, חבר הכנסת הרצוג, די התפתל ואמר די ביושר, אני מצטט את ציטוט חופשי מהזיכרון שלו, שלי הובילה מהלך אחר, חותמים עכשיו על הסכם עודפים, תוך שעה התחבר לנו שחותמים עם הסכם עודפים עם יאיר לפיד, שמייצג את הקפיטליזם, הרי זה לא מקרה. היא עשתה את החסד, זהבה. הרי כל ה... לא יודע אם זה טקטיקה אצלה או באמת השקפת עולם, זה שהיא מתמרכזת, היא מפנה את השמאל הציוני עבורך, ומהבחינה הזאת זה עושה את החסד. קודם כל, אני חושבת שאתה צודק בזה ששלי יחימוביץ' מתמרכזת. ברגע שהגדירה את מפלגת העבודה כמפלגת מרכז ואמרה, זה עוול היסטורי לחנות אותנו שמאל, אז אני אומרת, מה יש לשמאלנים לחפש במפלגת העבודה? מי שחשוב לו, צדק חברתי, אבל הוא מבין את זה שזה לא יהיה בלי הסדר מדיני, ומי שמבין שלא יהיה צדק חברתי אם נמשיך להזרים מיליארדים להתנחלויות, ומי שמבין שאי אפשר לשלם מס שפתיים בכל רעיון ולהגיד, אנחנו תומכים במתווה קלינטון, רזי, העניין הזה של הסכם העודפים הוא ממש לא טכני, הוא ממש משקף את המקום שחברת הכנסת יחימוביץ' מובילה את מפלגת העבודה. אלא מה שקורה זה שאותו ציבור שאת מגדירה לא נותן לכם את הקולות שלו. הוא הולך, חלק הולך למפלגת העבודה, חלק גדול הולך לציפי לבני, אולי ליאיר לפיד, אתם עדיין שם מדדים בין 3-5 מנדטים. אז רזי, אתה צודק, בחירות הן קרב קשה, ויש בו ירידות ועליות, ואני חושבת שבשבוע הזה מערכת הבחירות בעצם החלה, אחרי שגמרו עם כל העריקות וכל הרשימות והמפצים החדשים. תראה, שמעתי הבוקר שחברת הכנסת לבני, לא חברת כנסת, שיור התנועה לבני נספה במצנה שהוא הגדיר את התנועה כשמאל. אני רואה את מרץ כמפלגת השמאל היחידה בישראל, וכשאני רואה את הסכם העודפים של יחימוביץ' עם יאיר לפיד, זה ברור לי שמדובר בקואליציה העתידית בממשלת נתניהו, זאת הברית. עכשיו, לי יש אחריות. לי יש אחריות לא להכניס את חבר הכנסת לליכוד, כי יחימוביץ' תלך איתם, ולבני תלך איתם, ולפיד תלך איתם. אז מי חתם בסופו של דבר? לא, אנחנו חתמנו בסופו של דבר עם לבני, כי חשבתי שאני לא יכולה להרשות לעצמי שהסכמי העודפים ועודפי הקולות ילכו לבנרי בנט או אני לא יודעת למי. אבל מה שאני רוצה לומר סביב הסיפור הזה, ואני באמת לא נוח לי להגיד שהדברים הם לא דברי אמת, מה שאני רוצה להגיד סביב הסיפור הזה, שאם יש אנשים שמאמינים בהשקפת עולם כוללת שאומרת שאין הסדר מדיני
עד שלא יהיה הסכם עם אבו מאזן, ולא יהיה צדק חברתי עד שיהיה הסדר מדיני. וכשאני רואה ששלי יחימוביץ' מציגה את התוכנית הכלכלית שלה, והיא לא נוגעת, והיא רוצה לדבר על שינוי סדרי עדיפויות, והיא לא נוגעת במיליארדים שמזרימים להתנחלויות, אז כן. איזה סדרי עדיפויות, איזה שלום, איזה שמאל, מה המקום של השמאלנים, מה הם מחפשים? אני חושבת שהדבר הזה הולך להשתנות, רזי. אני אופטימית. אני חושבת שהציבור הישראלי עכשיו, כשהוא רואה איך המפה הפוליטית מתייצבת, כששלי יחימוביץ' מתמרכזת מרכז ימין לייט, כשציפי לבני יש במנשאת ברשימה של השעטנז כזה של שטרן ופרץ גם יחד, וגם היא כבר ניבלת מהשמאל. תיזהרי! הסכם העודפים שלך יכניס את האנשים האלה שאת לא רוצה בהם. ואולי הוא יכניס את האנשים שלנו. חשבת על האופציה הזאת? גם זו אופציה. כן, נזכיר למאזינים שהסכמי עודפים, האריתמטיקה היא די מסובכת, אבל בסופו של דבר, מפלגה שיש לה יותר עודף מאשר האחרת, היא מקבלת את המנדט הנוסף. אוקיי. אבל בהקשר הזה באמת זו הערה מאוד חשובה, רזי. בבחירות 2009, ציפי לבני יצרה את הספין ציפי או ביבי, ובוחרי שמאל הכניסו את עתניאל שנלר ויוליה שמאלוב ברקוביץ'. ולכן, למה אני אופטימית בשיחה שלי איתך? כי אני חושבת שבוחרי השמאל הם לא אידיוטים, ולא יעשו את אותה טעות פעמיים. אוקיי. ובסוף יזקקו את ההצבעה שלהם למי שמשקף את השקפת העולם שלהם. רצית להגיד מילה על אביגדור ליברמן, בבקשה. כן, אני ממש לא מבינה מה ההשתוללות הזאת. היא בנסיבות אחרות, רזי, הייתי אומרת ששר החוץ השתגע. אבל בגלל שאני מכירה אותו, ואני יודעת שזה לפני בחירות, ברור לי שכל ההתלהמות הזאת שלו, כל ההתקפה של נגד שרי האיחוד האירופי, שרי החוץ של האיחוד האירופי, זה ממש מסכן את מדיניות החוץ של ישראל. תגידי, לא מפריע לך זה, אהבה? ששרי החוץ של... אולי לומר, זה נועד לקושש קולות, רזי, לא עושים את זה לפני בחירות. מייצרים כאן מציאות שאחר כך הופכת להיות, כל הדיבורים האלה מייצרים מציאות שאחר כך יכולה להיות רצינית ואמיתית. ואחרי זה, לא מפריע לך ששרי החוץ האירופאים מתכנסים, מגנים במילים מאוד מאוד חריפות את ישראל, ומן הסתם את מצטרפת לגינוי הזה בעניין אי אחת, אבל בקושי מוצאים איזה מילה להגיד על נאום הסתנה של משל? אני רוצה לומר, קודם כל מדובר בנאום סתנה, וזה מאוד מאוד מפריע לי שלא גינו את נאום הסתנה של משל. מי שרוצה להשמיד את מדינת ישראל צריך לגנות אותו, אין חולק על זה. אבל איך הגענו למצב הזה? זה פרי הבאושים, רזי, של מדיניות ממשלת ישראל, שעכשיו חיזקה את החמאס, העצימה את החמאס במקום לחזק את אבו מאזן. נתנו לליברמן ונתניהו סתירת לחי באום בדמות הכרה במדינה פלסטינית. אז ממשלת ישראל מענישה את הפלסטינים, בונה באי אחד, שופכת מיליארדים בהתנחלויות, בא האיחוד האירופי ומגנה את זה, אומר להם, אל תקפיאו כספים, תעצרו את הבנייה, תפסיקו להעניש. אז מה הפלא אחר כך שאנחנו מגיעים לסיטואציה הזאת? Okay. הייתי רוצה שהם יגנו גם את החמאס, אבל בוודאי שיש מישהו שצריך לעצור את ממשלת ישראל ולהגיד להם, משוגעים תרדו מהגג. תשמעי, אתמול דיברתי גם עם שלי וגם עם יאיר, שאלתי אותם שאלה זהה שאני רוצה להפנות גם אלייך, לו אתם שגרירים באום או שרי חוץ בישראל, האם אתם נמנעים בהצבעה בעצרת האום? איך את היית מצביעה, לו זה היה תלוי בך? רזי, מרץ תמכה בהליכה של הפלסטינים לאום. אנחנו אמרנו להם, ישראל יס. אני חושבת שממשלת ישראל הייתה צריכה לראות בהליכה של אבו מאזן לאום הזדמנות. הייתה צריכה להגיד, מדינה עכשיו, וננהל מסע ומתן מול הפלסטינים, ממשלה מול ממשלה. להצביע בעד בעצרת. להצביע בעד בעצרת להכרה במדינה פלסטינית כמשקיפה באום, ממשלה משקיפה. אני חושבת שזאת הזדמנות. כמה אפשר לדבר על תהליך שלום? נשבר כבר מזה. צריך לדבר על שלום. אוקיי. צריך לדבר על הסדר. אז מי שחושב שהוא שמאל, לא יכול לגנות את ההליכה של הפלסטינים לאום. צריך לראות בהזדמנות ולקרוא לממשלת ישראל, תתחילו לדבר. זהבה גלאון, יושבת ראש מרצ, תודה רבה לך. תודה, יום טוב. כאמור, תכף יהיה איתנו...